אז צחי, אתה מקליט? מעולה. אז ערב טוב לכולם, איזה כיף ככה שהתכנסנו כולם ביחד, ברוכים הבאים. זו הרצאה מספר 2 של קהילת מאמנים מלווים מאמנים, נעים מאוד. אנחנו כולנו מתרגשים מאוד לארח אתכם פה. אנחנו רוצים לספר לכם שבעצם בקהילה שלנו אנחנו מדי חודש מקיימים באמת הרצאות משמעותיות לקהילת המאמנים. המטרה של הקהילה שלנו זה לעזור וליצור מעגלי כוח של מאמנים בתחילת דרכם, בתהליך הפרקטיקום, ואלה שממש יצאו לדרך. אז ככה, אנחנו מאוד שמחים שאתם מצטרפים, וחשוב שתמשיכו לעקוב, לקחת חלק פעיל בקהילה, כדי להניע אותה ולעזור לנו לעזור לכם, שלא תישארו לבד. וזהו, ואני מאוד מאוד מתרגשת, כי הקמנו את הקהילה הזאת, אני, צחי, סיגל, שחר, טליה, ובאמת המטרה שלנו זה שלא תישארו לבד, שאנחנו כולנו ביחד נצליח, ובאמת נחווה את השליחות שלנו, שזה המאמנים. וסיגל היקרה שלנו... רק שווה להגיד מינה, כי אולי לא כולם פה בקהילה, אז תחפשו בפייסבוק, מאמנים מלווים מאמנים, ותצטרפו אלינו. כן. בדיוק. מי שעוד לא חבר בקהילה, זה הזמן להצטרף, באמת שם אנחנו מעדכנים על כל ההרצאות. וזהו, וסיגל הולכת להעביר לנו סדנה סופר סופר משמעותית. אני חושבת שזה כלי ועמוד תווך לכל אחד, כל מי שהוא באמת יוצא לדרך כמאמן, ובאופן כללי לדעת איך לעצב לנו פוסטים. סיגל היא מאמנת, היא גם... הבחורה שמומחית לעניין הזה, ותכף היא גם תציג את עצמה יותר לרווחה. אז ברוכים הבאים, אנחנו סופר סופר מתרגשים, ויאללה סיגל, שיהיה לנו בהצלחה. תודה, תודה. טוב. אז ערב טוב לכולם, אני סיגל גבאי, מאמנת מוסמכת בשילוב NLP, ובעצם באמת התכנסנו היום פה באמת להביא מהמקום המקצועי שלי. שלום סלע. אני בעלת סטודיו שנקרא Match, עיצוב להגשמה בעסקים. אני מלווה ומדריכה תהליכי מיתוג. אני באה מעולם הפרסום, אני 20 שנה בתחום, וזהו, והייתה לי ככה ממש קריאה להתחיל לעשות הדרכות, לעשות הנחיה ומה שאנחנו הולכים היום ספציפית ללמוד זה איך לעבוד עם, לעשות עיצוב שיווקי עבור פוסטים בפייסבוק, ובעיקרון זה גם במדיות חברתיות כמו אינסטגרם, אבל בעיקר פייסבוק. על זה היום אני ככה הולכת לדבר. אז אני ככה אעלה את המצגת, וקדימה, נצלול. כן? טוב, אז פה ככה דיברנו עליי, ואני רוצה לספר לכם מה הולך להיות היום במפגש. אני אראה לכם כל מיני מודעות שעובדות ולא עובדות, אוקיי? את השלבים של העבודה הנכונים, איך כדאי להתכונן כשהולכים לעצב את המודעה שלכם, איך בוחרים תמונה, אני אסביר לכם מה זה טיפוגרפיה, גם השילוב של ה-NLP, אני מחברת פה את ה-NLP, מה הקשר, עבודה עם צבעים, קצת טיפים, קישורים וגדלים. זהו. אז ככה אני רוצה ככה לבדוק איתכם, לשאול אתכם פה, למי הייתם פונים? צד ימין. צד ימין. אוקיי. עוד מישהו? אוקיי. בהחלט ימין. אני גם כן הייתי הולכת על צד ימין. גם אני הייתי הולכת על ימין. אוקיי. אז אני רוצה ככה, קודם כל אני לא אמרתי לכם, אבל בגדול מה שעשיתי, אספתי כל מיני מודעות מהפייסבוק, ופשוט לקחתי את זה ואני הצבתי את זה, אז זה לא שחלק מהמודעות הן באמת של לקוחות שלי, וחלק זה מודעות שלא הזמינו ממני, פשוט עשיתי שם איזה שהן נגיעות שלי. אז למשל פה, במקרה הזה ספציפית, זו מודעה באמת שמישהי שראיתי את המודעה שלה, וארגנתי אותה בצורה אחרת. עכשיו, אני כן רוצה להגיד שפה
יש פה בעצם שני כיוונים של חשיבה, נכון. כי המודעה הנקייה יותר, היא נראית גם יותר יקרה, אוקיי? אז זה מאוד חשוב לדעת מה אתם רוצים לשדר, כן? האם אתם רוצים לשדר יוקרה, ואז זה אומר שהלקוחות שיגיעו לכם באמת זה לקוחות עם כסף, או אולי אתם פונים לחוג אחר, אתם פונים ללקוחות שהם פחות. אז זה מאוד חשוב. לא, זה פשוט מסודר בעין. נכון, זה מסודר בעין. לכן אני בחרתי, לא חשבתי על יוקרה. כן. מצד שני, אני גם חשבתי שהימני, כאילו המעוצב, הוא מושך יותר, אבל מצד שני, השמאלי, הכרטיס ביקור הזה, שמאורגן בכרטיס ביקור, אז יש לזה איזה, כאילו פשוט כזה, זה בן אדם שהוא עבודות צבע ותיקונים, זה מה שאני רוצה, אז כאילו לא צריך עיצובים מיוחדים, אז יש פה משהו שהוא טריקי. נכון, אז זה באמת תמיד זה לחשוב מה אתם רוצים לשדר, זה מאוד חשוב. טוב, אני אקפוץ ככה לדוגמה הבאה, ואני ככה רוצה להזכיר לכם דרך אגב שזה פרסום בפייסבוק, אוקיי? אז זה מאוד חשוב ככה, ואני שואלת אתכם על מה הייתם נעצרים, מה הייתם רואים דבר ראשון, על המודעה השמאלית או הימנית. הימנית. אני שוב הימנית, כן. כי בשמאלי זה כאילו קצת כזה, מה אני אתקשר, אין לי מושג, אין פרטים. כאילו אני חושדת בשמאלית. אוקיי. אני דווקא הייתי הולכת לשמאלית, כי אני חושבת שאנשים לא עוצרים לקרוא את כל האותיות הקטנות. גם לי הימני מאוד עמוס, יותר מדי. הייתי הולכת לשמאלית. גם בעיניי השמאלית, יותר מדי מלל בימנית. ליאתי, שלום לך. שלום יריטוש. אני יכולה להגיד לך שאני כמעט התעלמתי מכל מה שכתוב בימני. זה נראה לי כמעט אותו דבר. כן. בעין שלי לפחות. כן. המודעה הימנית דרך אגב היא הוצבה עבור מגזין אינטרנטי שהצבתי ללקוחה, ופשוט מה שהיא עשתה צילום מסך, ולקחה את המודעה הזאת ושמה אותה בתוך הפייסבוק. ותחשבו שבדרך כלל בפייסבוק אנחנו שמים פוסט, בדרך כלל פוסט ותמונה, אוקיי? ויש כל כך הרבה מידע שאנחנו רואים כל היום, אז אנחנו גוללים. אז אם מסתכלים על הכותרת דרושים אנשי NLP שרוצים להפיץ את המתנה, אז פה זה כבר מעורר סקרנות, ואז באמת אפשר לעצור ולקרוא את הפוסט. במודעת עמוד באמת יש פה איזשהו עומס, אבל הנה יש כאלה שפה אמרו שהם היו נשארים דווקא על הימנית. סיגל, מה שמשותף בעצם, את אומרת לשתי המודעות, זאת אומרת לשתי הדוגמאות הראשונות, זה שיש איזה, העין נמשכת למשהו שהוא יותר נקי, נכון? עם פחות עומס ופרטים. בדרך כלל היא נמשכת, כן. אבל אני רוצה גם להגיד, הנה, עובדה שפה מישהי אמרה שדווקא הייתה צריכה את הפרטים. אז כאילו זה לא, אין חוקים חד וחלק, כן? אבל רצוי תמיד שזה יהיה כאילו כמה שיותר מצומצם ונקי, במיוחד שהם נכנסים למדיות שכל הזמן המידע שמה רץ. אז זה מאוד צריך לקחת בחשבון את זה. אנחנו חשופים להקלטה הזאת, נוכל לראות אותה? כן, היא תופיע בקהילה גם. אוקיי, בסדר. טוב, אז מה ככה, אני שמחה לדעת מה עובד לכם פה, איזה מודעה הייתם ככה... מובן שהקוצית. מלא. זה מזעזע, אבל זה מושך את העין. מאוד. אוקיי. אני הייתי הולכת לשמאל, את יודעת, זה תלוי ממה אנשים מונעים, מהגועל או מהיופי. זה כל כך דוחה שלא יכולתי להסתכל. אני חושבת שזה אינדיבידואלי לבן אדם. יש בן אדם שאוהב אסתטיקה, אז הוא ייקח את הדברים האסתטיים היפים, כמו בחורה משמאל, וירצה לפרסם את זה ככה. ומי שרוצה להראות את הקושי ואחר כך כאילו, זה אינדיבידואלי. כל אחד מה הוא מרגיש לפרסם, לדעתי. לא, אבל העין נמשכת
לאסתטיקה. לאסתטיקה, ברור. כן, בסוף אני אתקשר לשמאלי. אני אצחק מהימני והוא יהיה מעניין וקוריוז, ואני אגיד, וואלה, איזה קופי טוב, אבל אני אתקשר לשמאלי, כי זה לי בסוף. מישהו צריך לעבוד על הרגליים שלי. אנחנו פשוט קונים את החלום, החלום הוא השמאלי. נכון. נכון. אני כן אבל רוצה לציין... כולל הגוף, השמאלי כולל הגוף, לא רק הלייזר. חד משמעית. אני רוצה פה כן לציין שקודם כל כן ברור, זאת אומרת השמאלי מן הסתם אני טיפלתי בזה, ואת הימני לקחתי מהאינטרנט. יש פה כמה דברים, כן, לשים לב אליהם. קודם כל הסכום, אני משערת, אני לא עשיתי אף פעם לייזר, אבל אני משערת של 1,750 שקל כנראה, זה סכום אטרקטיבי, ולכן גם הגדלתי אותו ונתתי לו במה. פה בימני הם לא נתנו לזה ממש במה. בעצם הבמה פה זה הרגל. הם הקליטו אותה בלבד, הבלבד הוא הבמה פה. כן, נכון, נכון. ואני כן אבל רוצה להגיד, דרך אגב, על המודעה השמאלית, שמאוד חשוב שוב לדעת לאיזה ציבור אנחנו מפרסמים. כי אם זה היה עכשיו לציבור חרדי לדוגמה, אז לא הייתי שמה תמונה כזאת, כן? כי הייתי משתמשת בטקסטים ככה אולי בצורה הזאת, אבל מן הסתם תמונה צנועה, ולא, אולי, בטח גם לא אישה, תשמה משהו אחר. טוב, אז אנחנו נעבור לבא. ושוב אני רוצה ככה לדעת, למי הייתם פונים? כאילו... לימני, חד משמעי. גם אצלי. ימין. לא, אני דווקא שמאל. אני כנראה מחפשת פרטים. אין לי זמן לבזבז, אז אם אני יכולה לקבל כמה שיותר פרטים, אז עדיף לי. כן. אז עדיף לי. עוד פעם, זה באמת נורא תלוי, אני לא יודעת, זה באמת נורא תלוי מה... מצד שני יש לו קהל ומה מדבר אלייך. זה נורא חשוב לדעת פרטים לפני שאני מרימה טלפון. לראות בכלל אם זה מתאים לי. אני משהו שלא... לא יודעת. אם אני לא הייתי מתקשרת, אני מודה. אם עוד היה שמופיע שם טלפון, לא הייתי מתקשרת. כן. גם כשיש פוסט למעלה ובעצם... הרי פה, תחשבי, פה יש פוסט בעצם למעלה, כן? ויש את הכותרת. אוקיי? פה יש מישהי שמטפל, אני אגיד לך את הנקודת מבט שלי, אוקיי? אוקיי. יש פה, הרי פה זה מישהי שמטפלת. האם היית הולכת למטפלת שכותבת לך בלק פריידיי מבצע? כאילו, אני תוהה, אני לא יודעת. יכול להיות שכן. לא, כי במיוחד כשמדובר בפוביות, בעיניי. בדיוק. אבל אני כן רוצה להגיד לכם... אני לא חושבת שזה אומר משהו, כי בבלק פריידיי כולם יצאו במבצעים, אז אני לא חושבת שמטפלים או מאמנים לצורך העניין הזה, זה כל כך נורא שאת עושה מבצע של בלק פריידיי. אני לא חושבת שזה מעיד עלייך בתור אם את מאמנת טובה או לא, את פשוט רוצה... לא בהכרח שזה מעיד עלייך, השאלה היא איך הקהל היעד תופס את זה. זה אחד, אבל כן אני רוצה להגיד לכם, אני דיברתי פשוט עם הבחורה הזאת ספציפית, ודווקא היא אמרה לי שמתוך המודעה הזאת יש לה 2 מטופלות, אבל 2 המטופלות האלה כבר עוקבות אחריה הרבה זמן, ולכן בעצם ראו את המודעה, אז זה עבד. אז כאילו הנה יש פה משהו שבאמת אם אנחנו כל הזמן באיזושהי תנועה במדיה הזאת, אז זה כן עובד ברגע שבן אדם בא ובאמת... זאת אומרת, זה תלוי אם זה קהל, מי רואה את המודעה, אם זה קהל שכבר מכיר אותך, קהל חם או קהל חדש, ואז דברים אחרים אולי יכולים לעבוד עליו. בדיוק. זה בעצם קהל שבוי כבר, באמת השתי מטופלות שהגיעו זה קהל כבר שהוא שלה, אבל הנה זה עבד, זה באמת עבד. אבל יש במודעה הזאת, מעבר לזה שבאמת כנראה באופן מקרי היא עבדה לה, יש פה בעיה גרפית שממש ממש לא נעימה בעין. נכון. כאילו נראה שמישהו עשה את זה עם פיינטבראש, ולא חשב דקה על שפה גרפית, הטקסט חלקו כמעט לא קריא על רקע השיער שלה. השיער. וכאילו אותיות נחתכות, לא יודעת, כאילו משהו פה נראה כל כך
לא מקצועי, לא עשוי טוב, מישהו לא עשה, לא יודעת מה, בקרה. כן. טוב, זה כאילו מישהי שעשתה והיא לא מעצבת, אבל כאילו באמת מה שעשיתי פה דרך אגב לגבי הכותרת, כאילו בעצם רציתי להבליט, יש לך פוביה, כאילו שזאת שיש לה את הפוביה, תקלוט את הדבר הראשון ואז זה יעצור אותה. זה אגב... בדיוק. מאוד ברור. טוב, אני אקפוץ ככה להודעה הבאה. ואני בודקת איתכם, לאיזה אלון גל הייתם פונים? לא היינו פונים. ולמרות זאת? אני חושבת שלשמאלי ביותר. אם כבר. נראה לי... האמצעי. נראה לי... ההוא בעד האמצעי? אוקיי. אני גם בעד האמצעי. יותר מזמין. פחות מורה, ככה. לא לימני, לימני לא הייתי פונה, זה עושה לי בלגן בראש להסתכל על המודעה הזאת. אני חושבת שאני הייתי פונה לאמצעי. אני חייבת להגיד שהמבט שלו בכל 3 התמונות... מזעזע. נראה כאילו הוא מחפש אותך לא לקטע טוב. לגמרי. יושר ואמינות זה לא הצד החזק. זה אנחנו לא יודעות, כאילו אנחנו לא... אני לא יודעת, אני לא מכירה אותו באמת. אבל לא, זה הכתבה האחרונה. לא, אבל משהו במבט שלו נורא, לא יודעת, משהו מתנשא כזה, משהו נורא לא... לא מקרב. כן, נורא לא מזמין ונורא לא ידידותי. אני לא, כאילו, את יודעת, אני מכירה אותו מהטלוויזיה כמו כולם, אני לא עוקבת אחריו וזה, אבל משהו, לא יודעת, משהו בעיניים... אין רפור, את אומרת. מה? אין רפור. אין רפור, לא, ממש. זה כבר לא משהו שנוכל לתקן בגרפיקה. משמעות היא שבדיוק, שגרפיקה פה לא תעשה את העבודה. נכון, אנחנו פה ניזונים מהדעות ומהיכילות שלו, כאילו אין פה מה. כן, קשה קצת לגמרי. אני רק רוצה להגיד לכם שפשוט המודעה הימנית, זה המודעה שהוצאתי מהאינטרנט, אוקיי? שמצאתי אותה, ובעצם אספתי תמונות אחרות שלו, שאיך שאני רואה אותם כן יותר מזמינות מאשר המודעה הימנית, אוקיי? נכון, זה בטוח. ואז באמת, כאילו באמת המקום הנקי, כי כן מכירים את אלון גל, אלון גל הוא מותג, ובעצם מספיק שהוא כותב, אלון גל מחפש אותך בלי כל הגלגלים האלה, כי באמת הם מיותרים. זה מזכיר לי, המודעה הימנית כמו מודעה שפונה לבני נוער כזה, שמחפשת כוכבים, זה עולה מהאסוציאציות מהבנות שלי, אבל כאילו מחפשים עכשיו כוכבים לפסטיגל, אלון גל מחפש אותך כזה, זה עושה לי אסוציאציה לא מהעולם שלנו, המקצועי. נכון. אז פה באמת אני מתחילה... אבל יכול להיות שהוא יתחבר לזה, זאת אומרת, לא בכדי מצאת את המודעה הזו, אז זה מה שמתחבר, כאילו האני מאמין שלו, מסכים דווקא עם המודעה הימנית. לגמרי. אני רוצה דרך אגב להגיד לכם שכל מה שאני מראה לכם בעצם זה באמת מהניסיון שלי, אוקיי? יש לי ניסיון של הרבה שנים, אבל מה שאני אומרת זה לא חוק בלתי בל יעבור, כן? כאילו זה מה שאני אומרת מתוך הדעה שלי, מתוך הניסיון שלי. ובאמת כל אחד ייקח באמת מה שנראה לו ומה שלא נראה לו. אני כבר אראה לכם עוד דוגמאות של מטפלים מאמנים, ושהם לא מוכרים כל כך, ובואו נקפוץ אוקיי. אני ככה בודקת איתכם לאיזה הרצאה הייתם פונים. על שמאל. מי אמר? אני, נינה. הימין בכלל לא הבנתי שזה הרצאה, זה נראה כמו איזה מחקר שאני צריכה להתעמק בפרטים שלו, צפוף לי, לחוץ לי, לא ברור שם בכלל מה... נכון. חד משמעי, כן. אוקיי. נכון, השמאלי, כי הימני ממש, שזה כמו דף מחוברת, זה בכלל לא... זהו, הימני נראה יותר כמו דף נחיתה, פחות כמו... יכול להיות, את יודעת, פתאום עכשיו אני חושבת סיגל, שבעצם גם בבחירות הקודמות שלי, היה לי יותר נוח לבחור את זה כדף נחיתה ולא כפוסט בפייסבוק, פתאום כשאני חושבת על זה. כי את אמרת קודם, תחשבי על זה שבעצם זה מצטרף לפוסט שלם לפני כן,
וזה רק... ואני בעצם מוצאת את עצמי כל הזמן, נמשכת יותר לסוג של דפי הנחיתה, כי עוד פעם, כי מעניינים אותי פרטים. אם אני רוצה לפנות, אז מעניינים אותי פרטים. אבל כשמעניינים אותי פרטים, זה שונה לגמרי מפוסט שיכול לעניין אותי בפייסבוק. מבינה מה אני אומרת? כן, בטח. בגלל זה, דרך אגב, אם תשימו לב, גם אני שם ככה להראות לכם בגריד שעשיתי של המצגת שלי, אומנם זה בקטן, אבל למטה כתוב איך לעצב לי פוסט בפייסבוק. כאילו זה, אבל מצד שני אתם לא חייבות לראות, אתם לא בהכרח תראו את זה, אתם רואים את החלקים הגדולים, כן? אבל כאילו באמת, ברגע שזוכרים שזה פייסבוק, אז החשיבה משתנה. ובאמת פה בחרתי, כאילו מצאתי את המודעה הזאת של זוהרה בפייסבוק המוסה, ואז בעצם שמתי מודעה פה שבאמת מביאה את הכותרת, מביאה סקרנות, זה למשל דוגמה באמת לקצר ולעניין. אוקיי. לאיזה סדנה הייתם נרשמים? הימנית. בשביל מה צריך לראות את החדר ואת כל השטויות מסביב? כן, גם אני לימנית. גם מבחינה דקדוקית משהו לא מסתדר לי. כן, נכון, בגדרה. נכון. ב9. סדנה פותחים שנה חדשה, משהו פה לא מסתדר. אז באמת מה ש... קוראים לסדנה, פותחים שנה חדשה. כן, נכון. כן, אבל ככה זה לא מסתדר. לגמרי, צודקת. זאת אומרת, חוץ מהגרפיקה, אז גם הגה. ההגעה, כן. זה לא, כן, מבחינה דקדוקית המשפט לא מסתדר. כמובן אתם רואים פה שהניסוח מאוד חשוב, כאילו, כבר הניסוח פה, המודעה הזאת נופלת עם הניסוח, ומן הסתם מספיק תמונה אחת חזקה, כאילו צילום תדמיתי, פה יש כנראה צילום תדמיתי, אגב זו אותה אחת, זו תמונה שלה, פשוט אספתי את זה מהחומרים שלה בפייסבוק, וניסחתי קצת אחרת את הפותחים, את השנה עם סדנה לחשיבה חיובית, כאילו המצאתי אפילו כותרת פה, אתה כבר יודעים פה בעצם לאיזה סדנה הולכים גם. בדיוק. הפנייה לא יודעים. אז זה מאוד מאוד חשוב להיות, אם גם עושים קצר ולעניין, תמיד חשוב שזה יהיה ברור. אני הייתי אפילו מורידה את שתי אנשים שיושבות ככה, שרואים חלק מהגוף, זה מיותר. כן. צריך לנקות את זה. כן. טוב, זה באמת עניין של טעם. איך שאני השארתי אותן מכיוון שכתוב סדנה, ודווקא זה שישבו שם עוד נשים, אז זה לא תמונה כאילו, זה תמונה אמיתית שהיא כבר עובדת, שהבחורה הזאת עובדת, ועכשיו היא פתחה עוד סדנה שלה לשנה החדשה. כאילו, כל הניואנסים הקטנים, זה בעצם ניואנסים קטנים, שבעצם אנשים יכולים לראות ויותר לסמוך על מה שהיא מביאה. הבנתי. אוקיי. טוב. מה היה עוצר אתכם? טוב, בטח השמאלי, זה ברור. גם הצבע של הכתיבה מאוד משפיע. כשזה צהוב על גבי הכהה הזה, זה מאוד בולט. לעומת הכחול, התכלת על תכלת שהוא נעלם. אבל שוב כל המשפטים. וגם החמניות הקמלות, לא בדיוק... לגמרי. לא בדיוק מזמין. אז יש ייחודיות. אני דווקא אוהבת את התמונה עם החמניות, כי זה מראה את החמניה. זו שפורחת, אז היא ייחודית במקרה הזה. ככה אני מפרשת את זה. אני גם מצטרפת אלייך, אני חושבת שהחמניות פה, התמונה של החמניות עושה... לא סתם נבולות. כן, אבל משהו, צריך לקחת את הכיתוב של שמאל ולהעביר אותו כאילו... בדיוק, כן, זה מה ש... אבל גם, איך להיות במדיה ייחודיים החברתית, גם כן משהו פה לא מסתדר. במדיה החברתית ייחודיים. זה באוזן שלי, אבל... במדיה החברתית ייחודיים. איך להיות ייחודיים במדיה החברתית. איך להיות
אבל כאן, איך להיות ייחודיים במדיה החברתית, ככה אני צריכה לקרוא את זה? זה מאוד לא ברור. לי זה מאוד מוריד שיש איזו תחושה של עברית קלוקלת כזאת, גם אם זה לא, אבל זה ככה... זהו, זה גם לי, כאילו, ופתאום זה לא מסתדר. יכול להיות שבאמת צריך לקרוא את זה, איך להיות ייחודיים במדיה החברתית, אבל... ואם צריך לחשוב על זה יותר משנייה, אז משהו פה לא... בדיוק, זה לא תופס את העין טוב. לפחות זה שלי. זה מאוד מעניין, זה מעניין, כי אני בכוונה דרך אגב, מן הסתם אני עשיתי את השמאלית, כמובן בחירת הצבעים הייתה לפי הלוגו, תשימו לב, כאילו הצבעוניות מאוד חשובה. איך להיות ייחודיים, אז הגדלתי את הייחודיים בכוונה, איך להיות במדיה החברתית, זאת אומרת, עשיתי פה איזשהו משחק, כן, איזשהו משחק של המילים, כאילו, וכן, יש משהו שאולי לא הגיוני לרגע, ולא, אבל זה כן עוצר אתכם, זה רגע עוצר רגע לנסות להבין מה זה אומר. להפך, זה שזה נותן לנו שנייה לחשוב, אני דווקא אהבתי את זה, כי זה דווקא ייחודי. כי אם הטקסט היה זורם, כמו לקרוא ספר, כמו שהוא מוצג בצד ימין, אז זה פחות ייחודי, אז זה דווקא משרת המטרה. כן, אוקיי. טוב, אתם מכירים איזה ששמים כזה פתאום איזשהו משפט כזה, אז פשוט תגידו לי מה עובד לכם כשאתם מסתכלות על המודעות האלה. שמאל, חד משמעית. לגמרי שמאל. גם לי זה עובד השמאלית. זה כאילו מאפשר את ההתחברות לתחושה של וואלה, מאמין לך, אתה הולך להתחיל משהו חדש, כאילו. כן, כן. אבל איפה הייחודיות שלו מבחינת המיתוג האישי שלו? אני לא בטוחה שיש פה מיתוג לייחודיות. לא, אין פה מיתוג, אין פה איזשהו... לא, בצד ימין יש את הלוגו גם. זאת אומרת, כל אחד יכול להגיד שהיום הוא מנסה משהו חדש. אבל זה בחסות הסטיקלרו הזה, או... כי התמונה הזאת יכולה להיות משפט מעורר השראה, שאפשר להגיד אותו בהקשרים שונים. היא חזקה, היא נהדרת, היא רק אולי כדי ליצור את ההקשר, כן מוסיפה לוגו. היא נראית עוצמתית, היא מעולה, אבל פשוט בצד ימין יש עוד משהו. כאילו, זה אותה תמונה, זה מאוד מעניין, כי זה אותו מקום, כאילו זה אותו מיקום, זה בזום אחר, זה ההתבוננות, וזה פה התבוננות יותר רחבה. גם המשפט הוא למעלה. אני דווקא חושבת שהימני, זה כי גם אומרים לי מה קורה, כאילו, מה זה הדבר הזה? זה לא סתם תמונה של מישהי שקמה בבוקר ובא לה להיות חדשה. אני דווקא מתייחסת לאמצעי. שתי התמונות הן מאוד נדושות, רואים אותן כל הזמן, בלי סוף, ודווקא המשפט הוא הדבר המרכזי, זה מסר, לא יודעת, בעיניי זה הכי מוצא. כן. תראו, זה מאוד תלוי דרך אגב, איפה אתם מציגים את זה, אוקיי? את המודעה. אם זה בפייסבוק האישי, אוקיי? אז אני לא אוהבת לשים מודעות פרסומיות בפייסבוק האישי שלי, אוקיי? בעסקי שלי אני כן אשים מודעה עם לוגו, אבל באישי אני אשים, או שאני אשים נניח את השמאלית, ואני אשתמש באותו פונט של הלוגו, תשימו לב, סטיקלרו, והשתמשתי באותו פונט בעצם, אוקיי? או לחילופין, אני אשים באמצע כמו באמת המודעה, להשתמש בעצם בכלים של הפייסבוק, דבר באמת הכי פשוט שיש, ולשים את זה בפייסבוק האישי, כן? בעסקי, אני מסכימה שכן הייתי משלבת לוגו, באישי לא הייתי משלבת לוגו, לא ממליצה. כי הרי בעצם באישי חברים שלכם עוקבים אחריכם, ואם אתם מנסים להיות באיזושהי מחירה, לא יודעת, אני פחות אוהבת את זה, אני גם רואה איפה יש תגובות ואיפה יש פחות תגובות. אוקיי. אז אני ככה רוצה לספר לכם על השלבי העבודה, מה עושים, אוקיי? מה השלבים? קודם כל, כמובן, בא הרעיון,
אוקיי? ואז תוכן לפוסט. מתוך הפוסט שולפים כותרת, לפעמים יש לכם כותרת כבר בהתחלה, כן? אז או שיש לכם את הכותרת כבר שהיא כותרת קצר ולעניין, ואז בחירת תמונה אישית או אווירה, ויש כמובן הסתעפויות אם אתם הולכים לפרסם את זה בדף העסקי או בדף הפרטי. אני אראה לכם כמה דוגמאות. זה דוגמה לתהליך עבודה בדף העסקי, לקוחה שפנתה אליי, והמטרה שלה זה, היא רוצה לצאת כל שבוע עם מומחים שלה שכותבים אצלה במגזין, בלייב בפייסבוק. והיא רצתה מודעה שבועית מתחלפת, אוקיי? אז מה שעשינו, ביקשתי ממנה תוכן, אז היא הביאה לי תוכן, היא הביאה לי את הלוגו, והתמונה אני כבר אראה לכם איך אני בעצם החלטתי על תמונה. תמיד על התמונה אני מחליטה בהתייחסות לתוכן. אז במקרה הזה, התוכן הוא אישי, כי זה בעצם מישהי שכל פעם יועץ או יועצת שידברו בלייב הזה. זה אומר תמונה אישית. זה אני אקפוץ הלאה. ובעצם זאת התמונה, כאילו, לקחתי תמונה של הבחורה הזאתי, ובעצם הכנו למודעה עם התמונה, ואתם רואים עם הכותרת, תאריך. עכשיו, זה נבנה, אני כותבת לכם, נבנה בקנווה, אני לא יודעת אם אתם, מישהו מכיר את הקנווה? כן. אוקיי. כן, מכירה. אוקיי, יש מישהו פה שלא מכיר? אני. סלע, אוקיי. סלע זה מערכת חינמית, אוקיי? שבעצם אפשר להשתמש בה ממש, שם הרבה שבלונות לעיצוב, ואפשר להשתמש שם בשבלונות. איך היא נקראת? קנווה? קנווה, כן. ממש ממליצה בחום, כי יש שם הרבה כלים שאת יכולה להשתמש בהם בקלות, זה מאוד ידידותי. עכשיו, מה שעשיתי ללקוחה הזאת זה גריד, אוקיי, גריד קבוע, שהיא תוכל להשתמש בזה, אחר כך להחליף את המודעות. עכשיו, מה זה אומר גריד? שהשפה שלה קבועה, הלוגו, הפונט, יש פה דברים קבועים, ופשוט כל פעם, כל שבוע היא תחליף את הנתונים פה. זה הרעיון. אוקיי. עכשיו אני רוצה להראות לכם פה ההבדל בפרסום בדף עסקי לדף פרטי, אוקיי? אז כשפרסמתי את ההרצאה הזאת, אז ההרצאה כמובן בדף העסקי עלתה מעוצבת עם צילום תדמיתי, כאילו משהו שהוא כזה נראה פיין כזה, ובדף הפרטי שלי פשוט העליתי סרטון באופן ספונטני, ודיברתי על ההרצאה הזאת. אז ככה הייתי ממליצה לכם, כי אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה, אבל כאילו היום איכשהו יש איזושהי עייפות מכל השיווק הרגיל הזה, ויש יותר חיפוש באמת למקום האמיתי, האותנטי, כאילו, אני יודעת איפה אני נעצרת ואיפה אני לא נעצרת, וגם אני רואה, אני עוקבת אחרי כל מיני, כמה קולגות שלי, ואני ממש רואה באמת המקום, איפה אנשים נעצרים ואיפה אנשים לא נעצרים, אז מאוד חשובה האותנטיות, ככה אני מאוד ממליצה. אוקיי. עכשיו פה אני רוצה להראות לכם דוגמה נוספת לפרסום וחיפוש תמונה. פה זה מודעה לעזרה לאנשים בסגר הראשון, פה לקוחה ורצתה לפרסם מודעה. והתוכן היה גם לך מגיע להרגיש טוב, מאמנים רוצים לעזור. NLPיסטים זה היה אצלה, זה טעות פה, לא משנה. ואז מה שבעצם עשינו, מצאנו תמונה, שמנו את הטקסט, אוקיי? ואני רוצה להראות לכם, ממש שנייה, רגע, אני אקפוץ לאתר, רגע, אתם רואים את האתר? לא. אתם לא רואים את האתר? רגע. אז, אתם יודעים מה, אני לא רוצה פשוט לבזבז זמן, אז אני אחזור אליכם. אוקיי. רק רגע. אוקיי.
בגדול קופצים לאתר פשוט ומחפשים מילות מפתח, כותבים אני כתבתי help, אוקיי? שמה, ובעצם לפי זה הביא לי כל מיני תמונות, בסופו של דבר בחרתי בתמונה. איפה חיפשת את מילות המפתח? סליחה. נניח... סיגל, אולי בכל זאת תעשי שנייה, כאילו unshare ואז share לאתר, ולהראות את זה. אוקיי. בכל זאת ממש כמה שניות. אני אראה לכם, פשוט אני אדגים לכם את הפעולות שאני עושה. רק רגע. הנה, זה האתר. אתם רואים אותו עכשיו? כן. אוקיי. אז בעצם מכיוון שכתוב שם, זה קריאה לעזרה בעצם, אז פשוט הכנסתי את המילה help, אוקיי? זה כמו פיקסל? זה אתר חינמי של תמונות? זה לא כמו פיקסל, זה פיקסלס. זה פיקסלס? לא ראיתי פשוט. כן, כן, זה אתר חינמי. אגב, את המצגת, מי שתרצה, ירצה, אז אני אעביר אליכם. יש שם קישורים. המצגת נמצאת בלייב בפייסבוק, אבל זה פיקסביי, לא פיקסל. זה לא פיקסל, זהו, אני רואה את זה אחר. סליחה, זה פיקסביי, נכון. אוקיי, אז כתבתי help, אוקיי, ואז זה מביא לי כל מיני תמונות, שפשוט בחרתי את התמונה שהראיתי לכם, בחרתי אותה. התמונות שמתקשרות אסוציאטיבית, נכון? בדיוק, בדיוק. ומה שכן, מה שנחמד זה תמיד גם כשאנחנו כותבים איזושהי מילה, זה מביא לנו כל מיני אפשרויות שלא בהכרח חשבנו עליהן, אבל זה פותח את הראש, זה פותח שימוש בתמונות האלה זה ללא עלות? כן, פה זה חינמי, אבל אנחנו משתמשים בזה לפייסבוק. אני כן רוצה להדגיש שאם אתם מעצבות לעצמכם, בונות לעצמכם אתר, אז לא הייתי משתמשת בתמונה לא קנויה, הייתי משתמשת בתמונות קנויות, אוקיי? מאוד חשוב. אבל לפייסבוק זה בסדר מזה. כן, לפייסבוק זה בסדר, כן. אוקיי. אני משתמשת באתר הזה כל הזמן, ממש. כן. יש לו יופי של תמונות. כן, גם אני. לא בזה, בפיקסלס. אוקיי. פה אני רוצה להראות לכם, יש פה, למשל, לקחתי יש לנו לוגו, קהילת מאמנים מלווים מאמנים, השתמשתי, לא שמתי את הלוגו במודעה, אבל השתמשתי בפונט של המודעה, סליחה, של הלוגו, ובצבעים של הלוגו, אוקיי? אז פה יש כבר, אז אתם מדברים, גם אם נניח על דרך, אגב, אם אתם גם שמים אצלכם בפרטי, בדף הפרטי, תשתמשו בפונט שלכם, בצבעים שלכם, ואתם לא חייבים לשים את הלוגו שלכם שם, אבל השפה תהיה כל הזמן מוצגת בכל הדברים שאתם ככה שמים. אגב, ה-NLP שאני כותבת, יש הנחת יסוד ב-NLP שאומרת, אנרגיה זורמת לאן שתשומת הלב מתמקדת. וברגע שאני מדגישה משפט ספציפי, ישר קודם כל, פה למשל רציתי להדגיש את הלהרגיש טוב, אז זה הדבר שמי שלא מרגיש טוב יראה את זה. אוטוסוגסטיה. בדיוק, בדיוק. אז זה ממש ככה, זה לשים לב על מה אתם מדגישים בתוך הטקסטים שלכם. הנה פה למשל... גם הגוון הזה, לא רק בגלל שהוא, הגוון בסלייד הקודם, כן. הרבה יותר מרגיע, ונכון שהוא מתחבר גם ללוגו. כי האדום, זה שהראית עכשיו, הוא מרתיע, ההפך מלהרגיש טוב. נכון. כן. פה נניח, הרי הלוגו של האדום, אז באמת הייתי בוחרת תמונה אחרת, שהתמונה תהיה יותר רגועה, באמת. כי באמת התמונה הזאת יש בה משהו מפחיד. אוקיי. אז ככה אני רוצה לתת לכם עוד קצת טיפים. אני ממש ממליצה להשתמש או בצילומים תדמיתיים, אוקיי? או בתמונות אישיות שלכם, של רגעים, אפילו זה לא חייב להיות צילומים שלכם, לא כל אחד אוהב להצטלם, אוקיי? אז רגעים, למשל, סתם דוגמה, לצלם, אם אני נניח מתעסקת עם העיצוב, אז לצלם את המקלדת, הידיים, אוקיי? כאילו, אז פה אני מראה את המודעה ששמתי בעסקי שלי,
ושוב, זהו, רגעים, תמונות. לגבי גודל של תמונה, תמונה לפוסט זה 1080 על 1080, אבל אני גם רוצה לסייג פה, כי פייסבוק הרבה פעמים עושה שינויים, ולבדוק מדי פעם ברשת, יש נתונים, כל פעם, פשוט לבדוק כל פעם. אוקיי, יש פה כמה ככה כלים דיגיטליים, שאני לא יודעת ככה אם אתם, אולי חלקכם מכירים, חלקכם לא, כלים דיגיטליים שככה יכולים לעזור לכם בעבודה באופן עצמאי. אני אעבור אחד אחד, יותר נכון על חלקם, לא על כולם. אז פיקסביי אנחנו ראינו, אוקיי? אתר תמונות חינמיות, שבאמת אפשר לחפש שם. פרי פיקס, אגב, זה על אותו רעיון, אתר תמונות חינמי. הקנווה זה, כמו שאמרתי, זה מקום לעשות שם כל מיני שבלונות, לקאברים לפייסבוק, לכל מיני מודעות, לכל מיני גדלים, ממש ממליצה, ויש פה גם קישור, ברגע שתקבלו את המצגת, יש גם פה קישור לשם. והפייבר, אני רוצה, מישהו מכיר פה את הפייבר, דרך אגב? כן, אבל מזמן זה כבר לא $5. רק השם נשאר. נכון, אבל עדיין אפשר להשתמש שם, אני אקפוץ לאתר הזה, זה אתר שיש שם בעצם פרילנסרים בכל מיני תחומים, מעיצוב של לוגויים, מאיירים, קריינים, צחי גם משתמש, צחי אתה השתמשת נכון בשביל, זה היה... אנימציה ללוגו. אנימציה ללוגו, ובמחירים מאוד מצחיקים, כאילו מחירים, כמה שילמת על זה? לא נעים, עזבי. יראו את הלוגו, יחשבו שאני רציני, עד שישמעו את המחיר. אוקיי. אבל קיבלתי עודף 140 שקל. אז זה כן מומלץ להשתמש בכל מיני, ויש שם כלים פשוט, זאת אומרת, אנשים שאפשר להשתמש בהם בכל מיני, ממש מלא תחומים. אוקיי, אני אקפוץ חזרה. אוקיי. אני כן רוצה להדגיש, דרך אגב, שזה לא מחליף מעצב גרפי, כן? מעצב שעושה תהליך מיתוגי, כן? כל מה שאני מראה לכם פה, זה משהו שככה אתם יכולים להסתדר באמת, להסתדר בעצמכם, אבל ברגע שרוצים לעשות איזשהו לוגו מדויק, אני כן הייתי ממליצה לפנות למעצב, כן? זה... אבל כל אחד מה שנקרא בזמנו. טוב, אז ככה, אז אני רוצה רגע לעבור על מה שככה היה לנו עד עכשיו. דיברנו על איזה מודעות עובדות, איזה מודעות לא עובדות, את השלבים של העבודה, איך בוחרים תמונה, טיפוגרפיה. הטיפוגרפיה זה בעצם, אני לא יודעת אם אני ציינתי את זה, אבל הטיפוגרפיה זה ממש העימות של הטקסטים, הריווח בין השורות, איך לאמת את הטקסטים. זה גם דברים שאני מדברת, כשאני עושה הדרכות, אני מדברת יותר לעומק, פשוט אנחנו בזמן קצוב. עבודה עם צבעים, טיפים וקישורים, מה שככה הראיתי לכם, וגדלים. זהו, ולסיום. אני רוצה להזמין מי שרוצה לשיחת ייעוץ של חצי שעה במתנה. זהו, ואם יש לכם שאלות כרגע אני מן הסתם יענה, ואם לא נעבור לצחי. תודה רבה, היה מרתק. תודה רבה. תודה רבה. תודה. אני מחכה עדיין לשאלות. תודה, סיגל. היא הייתה מאוד ברורה. אליפות. יופי, איזה כיף שהיה ברור. תודה, סיגל. סיגל, באמת היה מעולה, תודה. נראה לי זה בדיוק הנקודות האלה שחסרות לנו בעיצובים הקטנים, בפוסטים שאנחנו מעלים, ורוצים לתת להם עוד איזה טאץ' בלי להשקיע, וזה היה מעולה. יש לנו חודש הבא עוד הרצאה,
ככה כחלק מסדרת ההרצאות שלנו, שאנחנו נארח את אבי צדקה. אבי צדקה, מכירים אותו הרבה אנשים בתור דוקטור לינקדין, והוא ילמד אותנו איך להשתמש בלינקדין כאפיק פרסומי, שיווקי למאמנים. אני שמתי לב, לא יודע אם אתם, שמאמנים ומטפלים לא נמצאים הרבה בלינקדין, ויש שם המון אנשים והמון קהל, ויש מצב שהקהל שלנו, או של חלקנו, נמצא בלינקדין, והבאנו אותו, ככה נינה גם העלתה את זה, ונתפסתי ואמרתי, חייבים לנצל את הבמה הזאת, זה משהו שאנחנו לא משתמשים בו הרבה, לא מכירים, הרבה אנשים חוששים בגלל שזה באנגלית, אבל הוא ילמד אותנו איך להיכנס ללינקדין, ככה בצורה חלקה, נעימה, ומה הערך שאנחנו יכולים לקבל מהלינקדין. אז מזמינים אתכם חודש הבא, זה נראה לי ב4 לפברואר, אבל בכל מקרה יהיה אירוע בפייסבוק בקהילה, שתוכלו להירשם, נפיץ את זה, מוזמנים בכלל לקהילה שלנו, מי שהגיע והוא לא חבר בקהילה, מוזמן להצטרף לקהילה שלנו בפייסבוק, מאמנים, מלווים מאמנים, לתת ערך, ויכול מאוד להיות גם לקבל ערך. חד משמעי, לקבל ערך, ואנחנו רוצים להגיד שהכוח המניע שלנו, של הקהילה שלנו, זה באמת הנתינה של הערך והשיתוף פעולה והקשר בין המאמנים, בינם לבין עצמם, והקהילה שנוצרת. אז קודם כל אנחנו מודים לכם על הזכות, תישארו מעודכנים, יש לנו דברים סופר סופר שווים עבורכם, ותודה שהשתתפתם. סיגל, תודה רבה. כל הכבוד. תודה רבה. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב לכולם. תודה. ביי ביי. תודה, לילה טוב.